טוב לכולם. שמי דוקטור ליאורה הנדלמן בעבור, ואני ראשת מרכז אליאנס ללימודים איראנים באוניברסיטת תל אביב. אנחנו פותחים היום בערב זה את המפגש השלישי בסדרה שמוקדשת ל-40 שנה לפרוץ המלחמה ששינתה את פני האזור, מלחמת איראן-עיראק, שנמשכה 8 שנים. איתי בהנחיה ובארגון של הסדרה דוקטור רונן זיידל, חוקר במרכז דיין באוניברסיטת תל אביב וחבר צוות חשיבה של ישראל והמזרח התיכון ומומחה לעיראק במתווים. אני לא רוצה יותר מדי להרחיב, כי יש עמנו שני אורחים הערב, גם שיש להם הרבה מה להגיד ודברים מעניינים. הדובר שלנו הראשון שאני אציג אותו כעת הוא פרופסור אפרים קרש, אמריטוס, מאוניברסיטת קינגס קולג' בלונדון. הוא היום מנהל מרכז בגין סדאט למחקרים אסטרטגיים באוניברסיטת בר אילן. הוא המחבר של יותר מ-100 מאמרים מקצועיים ו-16 ספרים שהוא כתב במרוצת השנים. הוא גם עורך כתבי העת האקדמיים Israel Affairs ו-Middle East Quarterly. בין הספרים שלו, ואני חייבת לציין שנכנסתי לרשימה המלאה שלך של קורות החיים, והיא 41 עמודים, כן? אז קודם כל ברכות וכל הכבוד, ובהחלט כבוד רב. אני אציין רק את הספרים ברשותך שהם קשורים ישירות לנושא של הסדרה שלנו. אז יש כמובן את הספר הקלאסי, שהוא The Iran-Iraq War, שמתייחס ספציפית למלחמה מ-2002. יש גם את הביוגרפיה הפוליטית של סדאם חוסיין, ויש גם את הספר The Gulf Conflict 1990-1991, Diplomacy and War. בהחלט אני חושבת שאין בן אדם יותר ראוי לדבר על המלחמה הזאת, ואני רק אציין, ואני מקווה שזה בסדר שאני חושפת, כשכתבתי לפרופסור קש והזמנתי אותו להשתתף בסדרה הזאת, אז הוא שאל אותי בפליאה אם כבר עברו 40 שנה מאז פרוץ המלחמה. אז זו אחת התשובות שגרמו לי לחייך, למרות שהמלחמה הזאת, כפי שנשמע גם מפרופסור יגאל שפי, לא צריכה לגרום לנו הרבה חיוכים, אבל התשובה הזאת בהחלט עשתה את שלה. אז אני מאוד שמחה על ההזדמנות לארח את שניכם הערב, ועכשיו אני אעשה מיוט לעצמי, ואני אאפשר לפרופסור קרש לשאת את דבריו. תודה רבה. 40 שנה, כן, זה מראה כמה הזמן עובר, אולי זה מסביר גם למה הסיבי שלי הוא ארוך יחסית. השנים חולפות. תודה רבה שבעצם הכרחתם אותי במידה מסוימת לחזור ולהסתכל על הפרשייה הזאת, כי מזה 15 שנה כבר אני לא עוקב באופן סדיר, או לפחות אחרי עיראק ואיראן, אבל התעסקתי עם זה די הרבה זמן לפני הרבה זמן. וחלק מהחזרה לאחור, אני זכרתי בזמנו שלאחר שפרצה מלחמה, אז עוד הייתי קצין מודיעין צעיר, אני זוכר שראש אמן שלי, דאז יהושע סגי, נתן איזה רעיון באחד רשתות הרדיו, והוא צפה שהמלחמה תסתיים תוך מספר שבועות בניצחון עיראקי. עכשיו, בכל זאת, 40 שנה, לא שמח על הזיכרון, הלכתי וחיפשתי את זה. לא הצלחתי למצוא את הרעיון הזה, אבל מצאתי רעיון אחר שהוא נתן למעריב, שזה רעיון כתוב, רעיון ארוך, שהוא נתן שבוע לאחר פרוץ המלחמה. ושם הוא לא אמר אמנם שהמלחמה תסתיים תוך זמן קצר, אבל הוא עשה אוסף מסוים של תחזיות, שחלק אני אתייחס אולי יותר מאוחר, הוא צפה שעיראק בעלת הסיכויים הרבים בהרבה לנצח במלחמה, ובהתייחסותו לסיבות המלחמה הוא טען שזו הייתה מלחמה שתוכננה מראש, לאורך הרבה זמן, וסדאם רצה לנצל את השקיעה של את המצב הפנימי הקשה שאיראן שקעה עליו בעקבות המהפכה האיראנית שהייתה שנה ומשהו קודם לכן, על מנת
להחזיר את הנכסים שהם נתנו לאיראן, הוא טען שזה מ-1913, הוא רצה להחזיר את המצב מ-1913, אני לא בטוח בדיוק מה היה ב-1913, שעוד האימפריה העות'מאנית הייתה קיימת, אבל זה מה שהוא אמר, אבל לפחות את הסכם שאטל ערב מ-1975, עיראק ויתרה לאיראן. וזה בעצם הגישה שהיא פחות או יותר הייתה מקובלת בזמנו, בהסברת המלחמה, אבל לא יודע, אולי גם שמעתם ברוח זאת, או לא, אני לא יודע, בהרצאות הקודמות שכן, שבעצם המלחמה הייתה ניצול הזדמנות על ידי סדאם חוסיין, לממש את שאיפות הגדלות שלו, הגרנדיוזיות שלו, הפן ערביות שלו, שליט המפרץ, שליט העולם הערבי וכו' וכו' וכו'. עכשיו, אני אישית, המחקר שעשיתי בזמנו, ואני עבדתי על זה כמה שנים, כמו שאמרנו, זה כבר מזמן, הביא אותי למסקנות הפוכות בתכלית. המלחמה לא הייתה מלחמה התקפית במטרה לקדם יעדים אימפריאליסטיים, התפשטותיים של עיראק, אלא הייתה מלחמת מגן כפי שסדאם חוסיין ראה אותה. ופה צריך להבין, את האישיות של סדאם ואת התפיסה הפוליטית או הפילוסופית, אם אתם רוצים, שלו. ופה אני תמיד משתמש, אני אוהב להשתמש בסיפור שאני שמעתי מפי רופא בריטי שניתח את סדאם ב-1979, זמן קצר לאחר שהוא החליף את בקר בראשות עיראק. עכשיו, סדאם היו לו בעיות סינוסים קשות, והרופא הזה טיפל בהם, וניתח אותו, ואחרי ניתוח הם נפגשו שם לשיחה, וסדאם היה שם מוקף בכל מיני מקורבים, ברופא שלו וכן הלאה, ואז סדאם שואל את הרופא הבריטי, שאגב הוא דיבר ערבית גם, הוא היה רופא שהבריטים ניצלו אותו לטפל בהרבה ראשי מדינות ערבים, למשל אבדול סלאם ג'לוד הוא טיפל וכן הלאה וכן הלאה. אז הוא שאל אותו סדאם, תגיד לי, אחרי הניתוח אני אמשיך לסבול ממיגרנות קשות, מכאבי ראש קשים? אז הרופא אמר לו, תראה, כאבי הראש שקשורים בסינוסים שלך ייעלמו, אבל אני לא יודע אם יש לך סיבות אחרות לכאבי ראש. ואז הוא אומר לו, יש לך סיבות אחרות לכאבי ראש? והוא ראה שכל האנשים סביב סדאם מתחילים להזיע ולהחביר וזה. ואז סדאם אומר לו, תראה, ברור שיש לי, כל אחד מסביבי רוצה להרוג אותי, אבל אני יותר חכם מהם, ואני יודע שהם רוצים להרוג אותי עוד לפני שהם יודעים שהם רוצים להרוג אותי, ואז אני הורג אותם קודם. ולדעתי זה מסביר את סדאם. סדאם רואה את העולם באופן אופסיאני, באופן ג'ונגליסטי, אם אתם רוצים, של הרוג בטרם, הקם להורגך, השכם להורגו, או אפילו החושב להורגך, או העתיד לחשוב להורגך, הרגו קודם. וזה אפיין את הקריירה הפוליטית שלו מההתחלה, שהוא עלה בהדרגה בשלטון הבאס, ואחרי זה שהוא התמנה, מיד הוא עשה תיאור גדול, לאחר התמנותו לשליט עיראק ביולי 79, אחרי זה בצבא, וכן הלאה וכן הלאה, הוא הפך את מפלגת הבאס בעצם לחותמת גומי את ה... אני רגיל לחשוב על זה באנגלית יותר, מה שקראו Revolutionary Command Council, המועצת המהפכנית העיראקית, וכן הלאה וכן הלאה. וסדאם, לפי תפיסותו, היה צריך לסכל איומים לפני שהם התממשו, וזה התבטא כמובן במערכת הטוטליטרית שהוא השליט בתוך עיראק, וזה התבטא כלפי חוץ בתקיפות, במקרה הזה הבולט ביותר, כלפי איראן, כאשר איראן, לפי תפיסותו, הציבה סיכון שהוא לא היה מסוגל לעמוד בו. עכשיו, תראי, במידה מסוימת היה צדק גם בהשקפת העולם האופסיאנית של סדאם, ובכל זאת הוא היה בעיראק, ועיראק לא מדינה קלה לשליטה, כבר המייסד של עיראק, האדם שעיראק הוקמה למענו,
המלך פייסל הראשון, הרי יש לו התבטאות מיד לאחר שהוא התמנה למלך עיראק, לשליט עיראק, שעם העיראקי זה לא עם, זה אספסוף אלים שאין לו שום תודעה של אחדות ושום תודעה של קולקטיב, והם נוטים לאלימות. ואם אתם תסתכלו על ההיסטוריה העיראקית עד אז, יש את האשורים בשנות ה-30, 33, יש את הקורדים ששנים רבות התנהלה מלחמה עקובה נגדם, חילופי המשטר בעיראק לא היו במיוחד שקטים, שב-58 זרקו את האשמים, גררו אנשים מסוימים ברחובות, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, המערכת הפוליטית העיראקית הייתה מערכת אלימה, שהיא משקפת גם את הססעים הפנימיים, הדתיים, האתניים בתוך עיראק, שיעים, סונים וכן הלאה, לא צריך לפרט. והשליטים שלפני סדאם גם לא היו מדר תרזה, אבל סדאם בסופו של דבר היה השליט המוצלח ביותר בתולדות עיראק המודרנית, שהצליח באמת להישאר ולהישרק בשלטון זמן ארוך יותר, וזה בגלל התפיצה הפרנואידית שלו, של הסביבה החיצונית. למרות שבסופו של דבר, כפי שנראה, התפיצה הפרנואידית הזאת גם הביאה לאובדנו, אמנם הרבה שנים אחרי זה, אבל זה מה שקרה. עכשיו, הסכנה הספציפית שנבעה לסדאם הייתה כמובן הסכנה של הרפובליקה האסלאמית שקמה בעיראק. כבר השח כמובן היו לו שאיפות אימפריאליסטיות, שהבריטים הכריזו שהם הסתלקו ממה שהם קראו מאחזי מזרח לסואץ ב-68, השח החליט שהוא שליט המפרץ, הוא התחיל לקרוא תגר על הסטטוס קוו באזור, הוא הפר ב-69 את ההסכם לגבי שאטל ערב שנחתם ב-1937 בין עיראק לאיראן, ולפיו קבע את השייט בשאטל ערב. עכשיו חשוב להבין ששאטל ערב חשובה לאיראק הרבה יותר מאשר לאיראן. לאיראן יש חוף לאורך המפרץ הפרסי של 2000 קילומטר פלוס מינוס. לאיראק יש היציאה היחידה למפרץ, זה דרך שאטל ערב, שזה עניין של כמה עשרות קילומטרים. עכשיו, אם איראן לוקחת חצי מזה, זה כמובן מקטין באופן משמעותי את היציאה של עיראק למפרץ הפרסי, או הערבי, איך שהם קוראים לו. והוא קרא על זה תגר, ובתחילת שנות ה-70 הוא התחיל להפעיל לחצים על עיראק בצורות שונות, בין היתר באמצעות התמיכה בקורדים, ובסופו של דבר המצב הגיע לזה שב-75 עיראק לא ראתה ברירה, ועל מנת להוריד את הלחץ הקורדי מעצמה, הם עשו לשח ויתורים, והיה הסכם 75 על שאטל ערב, שזה נחשב בעצם קיבוע ההגמוניה האיראנית מול עיראק. ודרך אגב, אפרופו, האדם שדחף להסכם ב-75, היה סדאם חוסיין, שהוא אז היה מספר 2 של בקר. אז כבר אנחנו רואים אז שסדאם, אומנם הוא פרנואיד, אבל גם פרנואידים יודעים להיות פרגמטיים מתי שנוח להם, או מתי שהם חושבים שזה ישרת את האינטרס שלהם. זה הרעיון של פרגמטיות בסופו של דבר. עכשיו, ב-79 עלתה המהפכה האסלאמית. בניגוד, שוב, למה שדי הרבה חוקרים, לפחות שבתקופה שאני חקרתי את הנושא, כתבו, עיראק, השלטון עבאס בעיראק, ניסה לרצות את המשטר האיראני. הם הביאו את נכונותם ליחסים תקינים איתם, הזמינו את ראש הממשלה האיראני לביקור בבגדד, במשך מספר חודשים הם חזרו על ההזמנה הזאת, בזרגן זה היה אז כמדומני. שאיראן פרשה מסנטו, שזה ההמשך של ברית בגדד, שהאמריקאים הקימו, העיראקים הציעו לה לעזור לה להצטרף לארגון המדינות הבלתי מזדהות, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, העיראקים ניסו, לא היה להם שום אינטרס לערער את הסטטוס קוו שהיה קיים בינם לבין איראן מאז 1975.
אבל אנחנו יודעים שאיראן עלה לשלטון, ועדיין זה היה בשלבי התבססות, המשטר האסלאמי, או האסלאמיסטי, איך שנהוג לקרוא לזה היום, אני אישית לא במיוחד מת על המושג אסלאמיסטי, אבל אפשר להשתמש בו, של האייתולה חומייני, והייתה לו השקפה אימפריאליסטית, מרחיקת עולם, המין, מה שאני קורא לזה, אסלאמית אימפריאליזם, כתבתי איזה ספר, שהוא ראה את היעדים האיראנים הרבה מעבר לעיראק, הרבה מעבר למזרח תיכון, ברוח של נאום הפרידה של מוחמד, שהוא מצוטט על ידי אנשים כמו חומייני, כולל חומייני, זאת אומרת, האסלאם יתפשט עד שהאדם האחרון בעולם יגיד אללהו אכבר. ואז הוא התחיל לשים לחץ על איראן, כמובן יש גם את ההיבט האישי, שחומייני היה בעיראק הרבה שנים, ובשלב מסוים סדאם חוסיין גירשו, זאת אומרת, המשטר העיראקי, סדאם עדיין לא היה מספר אחד, אבל גירשו אותו מעיראק והוא הגיע לצרפת, למרות שבעצם בדיעבד, הוא היה צריך להודות לזה, כי אם סדאם היה מתנהג כפי שהוא התנהג לחבריו בהנהגה, אז הוא היה מחסל את חומייני בדרך עקיפה ביותר, בלי שנותן לו למות מוות טבעי איפשהו, ואז היה פותר הרבה בעיות, ואז לא היה גם כנראה הסמינר שאתם עושים. אז היה פה את האלמנט האישי, אבל הרבה יותר מזה היה השקפת העולם החומייניסטית, והעובדה שעיראק מהווה את הבלם העיקרי לשאיפות האיראניות להתפשטות במרחב המיידי שלה במפרץ הפרסי, בגלל שעיראק הייתה בסופו של דבר הכוח הצבאי הערבי, המשמעותי ביותר באזור, במזרח התיכון. ואז האיראנים התחילו להפעיל לחצים על העיראקים תעמולתיים, הם הציסו את השיעים, הם ניסו לחדש את המרידה הקורדית, בשלב מסוים הם גם התחילו בהתנקשויות בכל מיני אנשים בכירים עיראקים, באפריל 80 הייתה התנגשות הבולטת בטארק עזיז, שאחרי זה סדאם נאם נאום קשה, אבל חומייני הגיב ואמר, אנחנו נפיל אותך, ובכירים איראנים אחרים התבטאו אז שבעצם יש החלטה איראנית להפיל את המשטר העיראקי, והיחסים הלכו והידרדרו והתחילו תקריות גבול, וזה הלך והסלים עד שבסופו של דבר סדאם חוסיין הגיע למסקנה שהגיע, כפי שאמרתי, שהוא לא יכול לשאת בזה יותר. העיתוי לא היה נוח לסדאם בסופו של דבר. עיראק הייתה במצב כלכלי טוב, הייתה בתהליך התפתחות מהיר, הכלכלה פרחה, הייתה בנייה, היו פרויקטים כלכליים, מלחמה רק יכלה לסכן את זה בסופו של דבר, ולא היה לו שום אינטרס לצאת לזה, אבל הוא יצא לזה, כפי שאמרתי, מהשיקולים שתיארתי בצורה די קצרה. עכשיו, עדות נוספת לכך שזה היה, שמטרתו של סדאם במלחמה הייתה בסופו של דבר הגנתית, ניתן לראות גם באסטרטגיית המלחמה שלו. ופה הייתה בבירור מה שקוראים מלחמה מקומית, או local war, או limited war, מלחמה מוגבלת. זאת אומרת, המלחמה הייתה מוגבלת בכל מיני היבטים. היא הייתה מוגבלת מבחינת היקף הכוחות שהשתתפו, פחות ממחצית הצבא העיראקי השתתף במלחמה, 5 דיוויזיות מתוך 12. היא הייתה מוגבלת בהיקף הטריטוריאלי, זה היה בחבל חוזיסטן, וגם שם במתווה יחסית מצומצם, הכוחות העיראקים התקדמו לאט. היא הייתה מוגבלת בהיקף מה שקוראים מטרות צבאיות ומטרות אזרחיות. זאת אומרת, סדאם ניסה להגביל את המלחמה, לא להגיע להסלמה, הוא לא תקף מטרות אזרחיות עיראקית, הוא לא תקף ערים עיראקיות, וכיוצא בזה העיראקים הגיבו באופן הזה, הם תקפו את בגדד גם, הם תקפו את הכור הגרעיני תוך זמן קצר, ואז אדם הסלים את זה. גם מהלך המלחמה היה איטי, זאת אומרת, הצבא העיראקי התקדם,
באופן מוגבל ונעצר מיוזמתו. המלחמה פרצה ב-22, ב-28 סדאם נשא נאום לאומה, ואז הוא אמר, תראו, השגנו את היעדים, אנחנו לא רוצים להילחם יותר, אנחנו מוכנים להיכנס למסע ומתן על שלום, והצבא העיראקי הפסיק לזוז בעצם. זאת אומרת, כל הדברים האלה מעידים על כך שהצבא העיראקי לא חתר להפיל את המשטר האיראני, כפי שמרבית האנשים העריכו. אפרופו המאמר של הרעיון של יהושע שגיא שהזכרתי, אז הנה, אז הוא גם אומר, העיראקים נעים לאט יחסית, אחרי ימים של לחימה, חוד העומק של החדירה העיראקית בצירים המרכזיים אינו עולה על 70-80 קילומטר, למרות שאין כמעט התנגדות איראנית. כמובן הוא, טוב, יהושע שגיא, יגאל מכיר אותו, אני לא יודע מה דעתו עליו, אבל לא יודע אם היא יכולה להיות יותר גרוע מדעתי, הוא ראה את זה באופן, הוא היה כמן שדה הרבה שנים, אז הוא ראה את זה באופן לוגיסטי, בעיות, אבל הבעיה היא שזה הוא התקדם לאט, למרות שלא הייתה התנגדות, הוא לא התקדם הרבה, בגלל של סדאם לא היו יעדים מרחיקי לכת, ההתקדמות הצבאית העידה על היעדים הפוליטיים, ולפיכך הוא עצר בדיעבד, זו הייתה שגיאה קריטית. עכשיו, בדרך כלל במלחמות, תמיד יש יחס, יש זיקת גומלין בין יעדים צבאיים, בין יעדים פוליטיים, יעדים מדיניים, להפעלת כוח צבאי, ובדרך כלל השגיאה המקובלת, או השגיאה שנוטים לדבר עליה, זה שאנשים נוגסים יותר ממה שהם מסוגלים להקל, זאת אומרת, הם רוצים להשיג יותר ממה שהם יכולים. למשל, זה מה שקרה לנו ב-82, אם אתם רוצים, שאריאל שרון היו לו יעדים פנטזיוריים לשנות את המזרח התיכון, לזרוק את הסורים מלבנון, ולדחוף את הפלסטינים לירדן, להפוך את ירדן למדינה פלסטינית וכיוצא בזה, מסיבות כלשהם, חלקם זה בגלל שהיה התנגדות גדולה בממשלה, והיה צריך לרמות את בגין, וכן הלאה וכן הלאה. מבחינה צבאית, המהלך היה מוגבל יחסית, כמובן, אם אנחנו משווים את זה למלחמת לבנון השנייה, זה היה מהלך צבאי מרחיק לכת, אבל יחסית ליעדים של שרון, זה היה מהלך צבאי מאוד מוגבל. זאת אומרת, שרון חשב שהוא ישיג, או שהוא יצית פה תהליך שימשיך בדרך מסוימת, וכמובן זה לא קרה. עם סדאם, מה שקרה זה בדיוק ההפך. סדאם היה לו יעד מוגבל, אבל הוא הפעיל עוצמה יחסית גדולה, ובגלל זה הוא נכשל. עכשיו, האיראנים כמובן, הוא קרא להם לצאת, להיכנס למסע המתן, חומני זה לא היה אצלו באג'נדה, בגלל כמובן השקפת עולם שלו, וגם משום שהמלחמה שיחקה לידיו, שאפשרה לו לחסל את האופוזיציה, לבסס את שלטונו וכן הלאה וכן הלאה, והאיראנים הסלימו, ואז סדאם נוכח בטעותו, ואז כחודש לאחר מכן הוא ניסה להזניק את הצבא העיראקי למתקפה גדולה יחסית, ואז זה כבר היה מאוחר מדי, והם נכנסו למלחמת ההתשה הזאת שנמשכה כ-8 שנים. אז זה בעצם הסיפור של המלחמה. עכשיו, מה שאם אנחנו מסתכלים קצת על ההשלכות הישירות, ופה יש לנו עוד אניברסרי, לא יודע איך תרגם את זה בעברית, של 30 שנה, אנחנו מציינים עכשיו את 40 שנה למלחמת איראן-עיראק, אבל יש לנו 30 שנה למלחמה שיצאה באופן ישיר מהמלחמה הזאת, וזה מלחמת המפרץ של ינואר-פברואר 91, או הפלישה לכווית באוגוסט. וזה שוב נוגע לאישיותו של סדאם שהביאה למלחמת המפרץ. כי מה קרה פה? סדאם נכנס למלחמת איראן-עיראק כדי להישרד מול איראן. הוא הצליח להישרד, אבל המחיר היה כבד מאוד. בסופו של דבר, האיראנים התעייפו וחומני שתה את כוס התרעלה. זאת אומרת, במידה מסוימת, סדאם יכל להגיד שהוא אפילו ניצח במלחמה. אבל המחיר היה כבד מאוד, משום שאיראק הייתה הרוסה לחלוטין, הכלכלה העיראקית הייתה הרוסה. וסדאם
הגיע למסקנה מהר מאוד שאם הוא לא מצליח לגייס כמה עשרות מיליארדים לקופה העיראקית העריקה, הוא לא יוכל להמשיך לשחד את כל המערכות השלטון שהוא שחד ואת האזרחים שלו. ולפיכך הוא התחיל ללחוץ על כווית, כמובן היה טיעונים היסטוריים, בלה בלה בלה, אבל כל המגעים עם כווית, אם אתם בוחנים אותם, זה היה על כסף, זה היה על שדות הנפט שהוא רצה שם, והיה על מין כופר שהכוויתים היו אמורים לשלם. הכוויתים לא העריכו את עוצמת הפרנויה של סדאם די הצורך, והם לא שיחקו את התפקיד שהם היו אמורים לשחק, וסדאם נכנס. הפעם באמת הוא לא עשה את השגיאה שהוא עשה קודם, הוא הלך על כל הקופה עם כוח גדול, ולקח את כווית תוך מספר ימים. ואז הוא נכנס, הוא גם לא העריך את התגובה האמריקנית, יש את השיחה הידועה עם השגרירה האמריקנית שהיא גרמה לו לטעות, וכן הלאה וכן הלאה. ואז הוא נכנס, ואז הוא עוד פעם מסתבך, כי האמריקאים לא פעלו באופן שהוא חשב, ובוש גייס קואליציה בינלאומית, ועדיין סדאם חשב שלא תהיה מלחמה, ובוש מצידו לא העריך את הפרנויה של סדאם, והוא חשב שב... לחצים מסוימים הוא יצליח להוציא אותו מכווית. אבל שוב, סדאם, הערכה שלו הייתה שיציאה מכווית היא לא אפשרית, משום שיציאה מכווית בלי שהוא ישיג את הפירות הפלישה, תביא להפלתו. ולכן הוא העדיף מלחמה. ודרך אגב, ופה הייתי מעורב בהרבה מאוד משפטים, אני לא רוצה כאילו לעצור. כן, אני גומר עוד דקה, שתיים. כן, בסדר. מה שהיא רק עשתה בחצי שנה שהייתה בכווית, זה פירוק של הכוויתים מעל לבעטף. הם פירקו כל מה שזז וכל מה שיכול להכניס כסף, והעבירו את זה לעיראק. אם היו נותנים לה עוד שנה והוא היה גומר את הפירוק, יכול להיות שהוא היה יוצא בלי מלחמה, אבל הוא לא, ואז הייתה מלחמה, ושוב זה הכניס אותו לעוד סחרור, ובסופו של דבר זה הגיע לכך ש... הוא דחה עוד אופציה לסגת ולא, או לעמוד מול מלחמה, משום ששוב הוא העריך שנסיגה תביא להפלתו ומלחמה, או שלא תקרה או שהוא יעמוד בה, ואת הסיום אנחנו יודעים. אוקיי, עד פה. אוקיי, אז קודם כל תודה רבה. בהחלט דברים שעוררו הרבה מאוד שאלות שנוכל, שיעלו בהמשך. אני אבקש עכשיו מרונן שיציג את הדובר הבא שלנו, את פרופסור יגאל שפי. אז רונן, רק תעשה לעצמך unmute, וכך גם פרופסור שפי, כדי שאנחנו נוכל לשמוע אתכם. אני מוכן. אז פרופסור בגמלאות, יגאל שפי, הוא פרופסור מאוניברסיטת תל אביב, ומהמכללה האקדמית תל חי. ההתמחות שלו היא בהיסטוריה צבאית, ובעיקר בנושא חקר המודיעין הצבאי, וגם עסק הרבה במלחמת העולם הראשונה. אני לא קיבלתי את ה-CV של... לא קיבלתי 41 עמודים, אז אני לא זוכר בדיוק את כל שמות הפרסומים וכל הספרים והמאמרים, בוודאי רבים, שיגאל כתב, אבל מה שאני אגלה, שזה לא פחות חשוב מזה, שאנחנו היום בטעם של פעם בכל הוובינר הזה, היה לנו פה מפגש משמח בין מנשרי, מדוד מנשרי לאמציה ברעם, שהיו מילואימניקים שלנו, והיינו במהלך המלחמה, היינו יוצאים לאכול ביחד ועושים שמח, היה לנו פסח מלובני שגם אותו אני הכרתי במהלך השירות הצבאי, ויגאל שפי היה המפקד שלי בצבא. אז אני מאוד שמח לפגוש אותו אחרי די הרבה שנים. Floor is yours. סליחה. אני לא מומחה לגדול למלחמת איראן עיראק, אבל בשנים האחרונות התעסקתי לא מעט במה שקשור להיסטוריה, לתולדות הנשק הכימי במהלך המאה ה-20, וזה הביא אותי בעצם לראות את מלחמת איראן עיראק כ-case study של המלחמה הזאת. אם תרשו לי שנייה, אני רק רוצה להעלות משהו פה. נעלה את זה, ואני מקווה שרואים כרגע.
כי מלחמת איראן עיראק היא בעצם קייס סטאדי מצוין בכל מה שקשור ללוחמה הכימית, להציג את המסכת של תולדות הלוחמה הזאת במאה ה-20, היא מאוד מייצגת את המסכת הזאת, כשאתם תראו בהמשך. צריך לזכור שהמלחמה הזאת בעצם היא הפעם השביעית, אם אנחנו מדלגים על מלחמת העולם הראשונה, ששם כל האומות נלחמו בכל האומות בנשק כימי, זה הפעם השביעית במאה ה-20 שמדינה משתמשת בנשק כימי בסכסוך מזוין. אם אתם רואים על המצגת פה, פעם ראשונה היה, אני אעביר את זה ככה במהירות, היה כאשר הבריטים השתמשו בזה כנגד האדומים, הבולשוויקים, במהפכה הקומוניסט באינטרוונציה ב-1919-20. הפעם השנייה היה כאשר הספרדים השתמשו בזה נגד מורדי הריף במרוקו, בשנות ה-20, הפעם השלישית, האיטלקים במלחמת אתיופה חבש כנגד החבשים בשנות ה-30, הפעם הרביעית אנחנו מדלגים ליפנים שהשתמשו בנשק כימי, ונדל נשק כימי קטלני, בסין, סוף שנות ה-30, תחילה שנות ה-40, מלחמת העולם השנייה, אנחנו מדלגים 20 שנה ומגיעים למלחמת איראן, למלחמת תימן, כאשר המצרים השתמשו בזה כנגד המלוכנים, יש שמכניסים גם את מלחמת וייטנאם, ואני שמתי אותה בכוונה בסוגריים, משום שמלחמת וייטנאם האמריקאים השתמשו בעיקר, לא בעיקר, רק בנשק כימי, אבל מנטרל, או מה שנקרא נוטה יכולת לא קטלני, גז מטמיע מה שאנחנו מכירים, או במה שנחשב אז כלא קטלני, כותלי צמחים, ואנחנו מגיעים כמובן למלחמת איראן, מלחמת איראן-עיראק השמינית. אחרי המלחמה הזאת, אחרי איראן-עיראק, אנחנו למעשה נתקלים באופן ודאי במלחמה אחת שהביאה את זה לסדר, העלתה מחדש את הנושא הכימי לסדר היום האקטואלי, זאת סוריה, לדאבוננו. יש גם דיבורים על כך שהרוסים השתמשו בזה באפגניסטן, אבל אני אעזוב כרגע, כי זה לא מדינה נגד מדינה. עכשיו, למלחמת איראן-עיראק, לצד הכימי שלה, היו כמה מאפיינים ייחודיים מאוד. אחת, זה הפעם השנייה בכלל בתולדות המאה ה-20, חמת הנשק הכימי במאה ה-20, שמדינה משתמשת בו נגד מדינה. הפעם היחידה מכל המקרים שהבאתי כדוגמה, זה היה כאשר האיטלקים השתמשו בזה כנגד החבשים. כל יתר המקרים אפשר לטעון זאת מדינה שהשתמשה בזה נגד גופים שאינם מדינתיים בצורה כזאת. המאפיין שני זה ההיקפים, היקפים עצומיים של גם של כמות החומר הכימי שהופעל, גם הזמן הארוך, בסך הכל מתוך 8 שנות המלחמה, כ-6 שנים העיראקים אפילו השתמשו בנשק כימי, כמות הנפגעים שעוד נדבר עליה שהיא גדולה מאוד יחסית לכל המקרים האחרים שאנחנו מכירים, אם מתעלמים ממלחמת העולם הראשונה, מגוון סוגי החומרים, אני אגב אקרא לזה חומרי לחימה כימית או בקיצור חלך, שזה הביטוי המקובל, יותר נוח לי בעניין הזה, ואנחנו משתמשים לא בגז, אלא במילה חלך, כי חלק מהחומרים הם בכלל לא גז, למרות שאנחנו רגילים להשתמש בגז מדמיע וכו', במילים האלה, אבל חלק מהחומרים בכלל חומרים אחרים, כמו נוזל ואחר, אז אנחנו יכולים להיות, כל סוגי החלך המוכר הופעל במלחמה הזאת, החל מגז מדמיע נוטל יכולת, חלך נשימתי כמו הפוסגן, חלך החרדל המוכר לכולם, שזה בעצם חלך קביעות, חלך דם כמו ציאניד, ופעם ראשונה בהיסטוריה האנושית של מדינה נגד מדינה, חלך עצבים. הטבון, הסומן, הסרין, שאנחנו התוודענו אליהם לאחרונה בעקבות המקרה הסורי. והמאפיין השלישי המעניין, זה שזה הפעם היחידה, למעט, פעם היחידה עד אז, שמדינה משתמשת בנשק כימי נגד האזרחים שלה, האזרחים עצמה. מצד שני, כשאנחנו בוחנים את ההתנהלות, את השימוש, את התגובות הבינלאומיות, אפילו את המעטפת הנורמטיבית, זה תואם את המודל שמוכר לנו ממקרים הקודמים, שהצגתי, אני אציג בסוף, אני אתן איזושהי טבלה בעניין הזה, ואין כמוה בשביל להציג אחד את הרפיסות של התגובה הבינלאומית לשימוש בנשק כימי, ו... זאת דוגמה מצוינת, או מאפשר לנו לעמוד על האפקטיביות, או יותר דיוק אי-אפקטיביות, של האמנות הבינלאומיות. צריך לזכור, גם עיראק וגם איראן
חתומות על יישום מה שקרוי היום נשק השמדה המונית, ה-WMD, War of Mass Destruction, באמנות האג של, תחילת המאה ה-20, פרוטוקול ז'נבה של 1925, הוא הכי רלוונטי לענייננו, ואפילו אמנת הלוחמה, אמנת האיסור על שימוש בלוחמה ביולוגית של 1972. ולכן מאוד מעניין לעמוד על התגובה הבינלאומית לעניין הזה. עכשיו, אני רוצה את מילת הזרה, הידע שלנו על כל מה שקרה בנושא הכימי במלחמה הזאת הוא די חלקי, חסרים לנו נתונים אמינים, הדוגמה הקלאסית, כמות הנפגעים. יש כל כך הרבה גרסאות, העיראקים למשל טענו שלאיראן היו כ-30,000 הרוגים כתוצאה משימוש בחלך, מתוך 500,000 שהיו לה. האיראנים נתנו גרסאות שונות, חלק מהם מדמות על 5,000 הרוגים, מהלוחמה הכימית, חלק בכלל לא מדבר על הרוגים, אלא מדבר על נפגעים, כלומר גם כאלו שהתאוששו וכולי, שזה נע בין 45 ל-100 אלף, מאוד מאוד קשה לעמוד על זה. אני אתחיל לתחילת העניין העיראקי בנושא הכימי, הוא בעצם בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, בעקבות מלחמת תימן, בעקבות מלחמת ששת הימים, אפילו יום הכיפורים, שהעיראקים למדו מזה דברים שונים, ואנחנו רואים שמתחילת שנות ה-70 בעצם יש כבר מפעלים לייצור נשק כימי, יש רכש לא קטן של חומרי מוצא וחומרים מדמיעים, ישנה יכולת זיווד של הנשק הזה לתוך חימוש של פצצות מרגמות כבדות, של פגזי ארטילריה, של פצצות אוויר, ויש אפילו דיבורים על כך שהעיראקים הפעילו איזשהו חלך כנגד הקורדים ב-73-75, די, אם הפעילו זה די ודאי שזה רק דמה, ולא חלך ממית קטלני, אבל ברור לחלוטין של המלחמה הזאת, הם הגיעו עם יכולת כימית, גם מבחינת חומרים, גם מבחינת חימוש, גם מבחינת היכולת שיגור. עכשיו, השלב הראשון, בעצם אם ניקח את המפה של המלחמה הזאת, זה השלב, מה שאפרים דיבר, השלב הכניסה לאיראן, מהמתקפה של 80-82, והאיראנים כבר בחודשים הראשונים האשימו את עיראק בכך שהיא מפעילה נשק כימי כנגד אנשיה. בין אם זה תעמולה איתה, בין אם זה אולי ניסיונות של העיראקים להשתמש באופן כושל בחלך מנטרל, בגז מדמיע וכולי, אין ספק שזה לא היה שימוש בגז ממית, בחלך ממית, הדברים לא הכי ברורים. זה די השתנה בשלב השני, כלומר בשלב שהעיראקים עברו למגננה, זה 82-84, בגלל כל תחושת הפגיעות, בגלל אובדן השטחים בהתקפות האיראניות. צריך לזכור, בשנים האלו כשליש מהאוכלוסייה העיראקית בעצם מצויה תחת איום של הפגזות של פוטנציאלית ומעשית, של יכולת הגעה של חימוש איראני אליה, ופה נפלה החלטה של סדאם חוסיין. עכשיו, מעניין מאוד לעקוב איך נפלה החלטה, כיוון שיש לנו, בעקבות מלחמת המפרץ השנייה, יש את ההקלטות שהוקלטו בשיחות של סדאם חוסיין עם ההנהגה שלו, והם פורסמו, ונראה לפי ההקלטות הללו שסדאם נתן לנשק הכימי, העריך שההשפעה הפסיכולוגית שלו לא יותר קטלה נופלת, אולי אפילו עולה להשפעה הפיזית. ותוך כדי ההקלטות הוא מסביר לסובבים אותו. ובואו אנחנו נתחיל עם נשק מנטרל, כלומר עם גז מדמיע ודומיו, זה ירתיע את האיראנים מלהמשיך לתקוף אותנו, יראה להם מה אנחנו מסוגלים לעשות, או יזהיר אותם. זה יראה לנו, ייתן לנו זמן לעמוד על התגובה הבינלאומית של מה שיעשו. וזה אפילו יחסן את חיילינו שלנו, כי אומרים לו, שם תוך כדי הסכון, אבל אין לנו נשק, אין לנו מסכות מגן, והחיילים שלנו יסתבכו בזה, הוא אומר, לא נורא, שיכנסו לתוך הענן של הגז המדמיע, הם קצת יחלו, אחרי זה הם יתרפו, והם יבינו שהם צריכים, גם ייתן להם עידוד, שהם יכולים להתנסות בזה, ואותם כך הם ידעו שהם צריכים לעשות מסכות. עכשיו, האם הוא באמת באותו זמן נרתע מלחצות את הסף הזה של הטאבו הטאבו הטבעי, הטאבו החברתי העולמי, אני לא בטוח, גם אם לפי, אם אני מסתכל על מה שאפרים, פרופסור קרש דיבר קודם, זה לא נראה שזה בדיוק מה שהם מרתיע אותו, אבל גם אם היה לו את זה, אז מהר מאוד זה עבר.
ומהר מאוד העיראקים נכנסו לשלב של שימוש בחלך קטלני. וצריך להבין, על רקע של מה שקורה בשדות הקרב, התקפות גלי אדם שקשה, קשה לה, הם מתקשים לעצור. השיא, אותה מערכת, המערכת של, של, מערכת הביצות בדרום, בדרום, יד בסרה, אם אתם רואים את האזור, אני מציג פה במצגת, והאזור של כיבוש יהיה מג'נון, שהוא אזור של הנפט העיראקי, וזאת תשתית אסטרטגית שאסור שהיא תיפול, ואם היא נופל, אסור שהיא תישאר הרבה זמן בידיים איראניות. במקביל, גם העיראקים ראו שאין מענה בדומה, מענה או תגובה איראנית כימית, תגובה בינלאומית יוק לא קיימת, ולכן כל העקבות מוסרות. וההיקף גבר, ההיקף הגדול של, של השימוש בנשק כימי, הפעם, הפעם נשק נשימתי, נשק החרדל, ולבטח גם, גם חלך העצבים, שמשתמשים בזה הן לפגיעה בכוחות האיראניים, והן לזיום שטח כדי שלא יוכלו אחר כך להשתמש בו, כיוון שחרדל הוא גז כבד, הוא חלך כבד, הוא נשאר הרבה זמן, והוא מנטרל את השטח, אי אפשר להשתמש בשטח הזה הרבה מאוד, הרבה מאוד זמן. והם משגרים את זה בדרך מרגמות ודרך תותחים של יחידות מיוחדות, ומתחילות הפצצות מהאוויר בנשק כימי, ומספר הנפגעים עולים. עכשיו, האיראנים באותו זמן בשדה הקרב ניסו מה שיותר להשיג ציוד מגן, כי המשימה העיקרית בנושא הכימי הייתה להגן על החיילים. כלפי פני לגבי לצרוך את ההסברה, הם הציגו יכולת של, של מיגון, הנה תראו את, את התמונות שמתפרסמות תוך כדי המלחמה, החיילים האיראנים חבושי מסכות אבח, כולנו מכירים, נדמה, והנה עוד שנייה, ואם תראו פה חייל שמסכת אבח אצלו מלפנים, התמונות של נפגעים כמעט לא מפורסמות, לפחות אני לא מצאתי בתקופת המלחמה תמונות מהסוג הזה, תמונות כאלו, כפי שאתם רואים עכשיו, תמונות של נפגעים מהלוחמה הכימית וגופות שפזורות מסביב, אלה תמונות שלא התפרסמו באותם שנים, באיראן התפרסמו בשנים הרבה יותר מאוחרות, שכבר נתנו איזה הרשאות להוציא את זה, וזה לפחות לא פגע במורל, או כפי שהם הבהירו את זה באותה תקופה. סליחה. כלפי חוץ האיראנים ניסו כל הזמן לעורר את דעת הקהל העולמית, דרך פניות למועצת הביטחון כבר ב-83, להביא את התקשורת לבתי חולים, להטיס את הנפגעים לחוץ לארץ, הנה אנחנו רואים פה משלחת חוץ של תקשורת שמגיעה לאיראן ב-84, ומראים לה את נפגעי החלך האיראנים וכו'. זה בהחלט עורר התקשורתי, זה עורר רעש ציבורי בינלאומי, וזה אולי, אולי, שוב אני נזהר מלהגיד, אולי זה מה שהביא לכך שבשנים של ההתשה, 84-86, חלך לא הופעל בכמויות שהופעל, נקרא בשנים 82-84. מצד שני, יש טענות ש, ושוב חסון לנו נתונים בעניין הזה, שבעצם הסיבה להאטה הייתה הבעייתיות בייצור, בארגון, בייצור, בהספקה, כלומר, לא הנורמות, החברתיות או החשש הבינלאומי, אלא סיבות, סיבות מעשיות. מ-1986, כלומר, בשנתיים האחרונות של המלחמה, יש יעצה משמעותית בשימוש בנשק כימי. צריך לזכור, ההישגים האיראנים האסטרטגיים בהתחלה הזאת, כמו כיבוש פאו, הדרומי שדיברו על זה במפגשים הקודמים, כמו ההתקדמות לעבר בסרה, כמו התקפות הגדולות בצפון העיראקי, והחשש העיראקי, ואפרים קארש דיבר על זה, החשש מסגירת שאטל ערב, החשש מסימת או סימת מל בצרה, נמל העיקרי העיראקי, ההתקוממות הקורדית שיכולה לבוא, כל זה גרם לכך שהמאמץ הצבאי העיראקי הופנה להדוף את ההתקפות האלה, והייתה החרפה מאוד מסיבית בלוחמה כימית, גם בכמות וגם באיכות, למשל חלך העצבים סרין הופעל בכמויות גדולות מאוד, ואנחנו רואים את זה, הנה פה בשלושת האזורים הגדולים ששם זה הופעל, האזור של ביצות מג'נון, של בסרה, של פאו, ובצפון. עכשיו, אם בתקופה הראשונה, אז פגיעה ביישובים אזרחיים איראנים, הייתה בעצם נזק אגבי שבא כתוצאה מירי או הפצצות כנגד ריכוזים צבאיים, בתקופה הזו, הפגיעה באוכלוסייה אזרחית בנשק כימי היא יזומה כבר, היא מכוונת.
זה הצורך לערער את כוח העמידה, גם של העורף, תוך כדי גם מלחמת הערים, ולכן מי שמופעל בעיקר זה חיל האוויר, לא הטילים. טילים שנורו, ונורו הרבה טילים משני הדדים, לא היוו פקטור בלוחמה הכימית, חיל האוויר כן. עכשיו, החזית האיראנית הייתה מוגנת לא רע. רואים פה תמונה של איראנים, תמונה תעמולה כמובן של האיראנים ליד בסרה, הם מוגנים לא רע. בעורף רבו הנפגעים. אני לא אראה את התמונות זוועה שהאיראנים פרסמו באותו זמן על הנפגעים האיראנים האזרחים, כי זה לא רוצה לקנות ארוחת הערב, אבל תאמינו לי שזה נראה רע. עכשיו, וזה הזמן בעצם, זה להיות מה התגובה העולמית. התגובה להפרה כל כך בוטה, לא רק של הטאבו ושל הנורמות החברתיות של המין האנושי, בעצם אם אתם רוצים טאבו שמתחיל כבר באלף השלישי לפני הספירה כמעט, אלא זה הפרה של הדין הבינלאומי התקף לאותו זמן. אין לנו את הזמן לדון בהתפתחויות של האיסור, של שימוש בחומר או בנשק כימי מהמלחמות. אבל באמת זה מתחיל, נגיד אנחנו רוצים על הדין הבינלאומי, מה זה מתחיל ממאה ביניים. זה עובד ומורץ בחצי הראשון, חצי השני של המאה ה-19, נכנס למאה ה-20, תחילת המאה ה-20. לענייננו חשוב פרוטוקול אחד, פרוטוקול ג'נבה של 1925, זה הפרוטוקול שחייב את האומות שחתומות עליו לפני האמנה הנוכחית של ה-CWC, שנחתמה ב-1996. והיא אומרת בעיקר, אסור להשתמש בחלך במלחמה, של מדינה לא יכולה להשתמש בחלך, נגד מדינה שחתומה על האמנה. עכשיו, הפרוטוקול הזה מלא בפרצות, לא חשוב כרגע מהן, אבל גם עם הפרצות הללו, וגם עם הנתונים החלקיים שהיו אז בידי המעצמות, אני חושב שלא היה אמור להיות ספק שעיראק הפרה את כל האמנה בצורה הכי בוטה שיכולה להיות. ומה הייתה התגובה הבינלאומית? מצד המעצמות הגדולות, התעלמות, טיוח, התחמקות. מצד המוסדות הבינלאומיים, רפיון, חוסר נחישות. ואתם רוצים שידור חוזר מוחלט על מה שקרה במלחמת איטליה חבש, מה שקרה ביפן, ביפן סין, מה שקרה בתימן, ומה שקרה בשלבים שונים בסוריה של היום. שם המשחק גדול, מילה אחת, אינטרסים. המערב וברית המועצות תמכו בעיראק. הם חימשו אותה במלחמה, ולכן הם התחמקו, והם תשתשו את הנושא הכימי באופן כמה שהם יכולים. היום אנחנו יודעים שחברות אמריקאיות סיפקו חומרי לוחמה כימיים לעיראקים, שהיה שיתוף פעולה מודיעיני, והאמריקאים סיפקו מטרות לתקיפות כימיות לעיראקים. חברות ביטיות סיפקו כימיים. צרפתים, סיפקו חימוש אווירי, סיפקו מטוסים. לחלק מהמדינות הייתה חמאה על הראש, למשל ברית המועצות באפגניסטן. הבריטים, שהייתה להם רגישות מיוחדת, משום שבאותו זמן הם אפילו גז מדמיע באירלנד, ופרוטוקול ג'נבה לא עשה הפרדה בין גז, בין חלך מנטרל לבין חלך קטלני. שניהם היו אסורים. והמשך, ולכן אפילו הייתה אגב את הפלישה הם לא גינו. ולכן, וצריך להבין, המשך זרימת הנפט היה הדבר הכי חשוב בעניין הזה. ולכן מועצת הביטחון, כשהדבר הובא לפתחה כבר ב-83 על ידי איראן, התחמקה. בהתחלה עשו הכל כדי לא להעלות את זה אפילו לדיון. וכשהיו דרישות לשלוח משלחות לבדיקת נתונים, הם ניסו לעשות הכל כדי לא לשלוח, או אפילו ייתנו את זה בתנאי ששני הצדדים יסכימו. ברור שהאיראקים לא הסכימו וכן לא שלחו. בלי ברירה בסוף נשלחה משלחת כזו. הם אפילו זיהו הם זיהו חימוש של חרדל וטבון בשטח האיראני. הנה דוגמה צוות בדיקה מטעם האום באיראן בעניין הזה. ומועצת הביטחון נאלצה למרות רצונה ולמרות רצון החברות להודות שנעשה שימוש בנשק כימי. אבל הם נזהרו לקבוע מי השם בכלל. אגב, בדיוק כמו שקרה בסוריה בחלק מהמקרים. קראו לשני הצדדים להימנע, הניטרליות המפורסמת. ותחת הלחץ ב-1986 נאלצו להוציא הודעת גינוי. למה? לעצם העניין שנעשה שימוש כימי, ההפרה של ג'נבה. בשום פנים לא נקבו בשם המדינה. על סנקציות בכלל לא היה מה לדבר בעניין הזה.
והדבר האחרון שדיברתי עליו זה הנושא הזה של, של שימוש נגד האזרחים שלך. תוך המלחמה היו טענות שהיו קשות לאימות שהעיראקים משתמשים בנשק כימי נגד הקורדים, נגד אזרחים וחיילים. בדיעבד ברור שהם לא בחלו שימוש בנשק קטלני ללא הבדל, גם לוחמים וגם אזרחים. אבל השם שמסמל את ה... יותר מכל, את הטרור הכי ממדינתי, זה השם הזה, חלבצ'ה. עיירה בצפון, בצפון עיראק, מוכלסת על ידי קורדים, בתאריך 16/3/88, הגיעו גלים של מטוסים מעל העיירה הזאת, היא הופצצה שעות על ידי, בפצצות של, בעיקר של חרדל, אבל כנראה גם של חלח עצבים, וכשעזבו המטוסים העיראקים, הם נשאר אחריהם בין 2,500 ל-3,000 גופות של חללים קורדים. התמונות הופצו בכל העולם. אתם רואים, אני מביא רק את התמונות, נקרא לזה הפחות מזוויעות, שתי תמונות. הנה התמונה שבו הצלמים, הצלמי צלמים, רק מפרסמים את זה בכל העולם, ובאמת אלה התמונות הפחות מזעזעות. אני לא אכנס לנסיבות, בין אם מאומתות או משוערות, למה בכלל עשו את זה, למה העיראקים עשו את זה, אבל הצילומים מהפגיעה הכימית, שהיא בעצם הכי קשה באזרחים בתולדות המאה ה-20, הביא גל של זעזוע ציבורי ענק בציבור, גל של מחאות, גל של לחץ דיפלומטי מערבי, אבל הם לא שינו את הגישה הפייסנית של הממסד המערבי. מועצת הביטחון, שנתנה את החלטת הגינוי הכללית, נאלצה על ידי ארצות הברית וצרפת להימנע מגינוי מפורש לעיראק. בקבינט הבריטי היו קריאות לגנות את בגדד, אז משרד החוץ הבריטי התערב ואמר לא, לא, זאת בעלת ברית, בוא נוריד פרופיל, וזה מה שקרה. עכשיו, הצד האיראני בסיכומו של דבר השקיע בעיקר ברכש ובייצור של אמצעי מגן, בהתחלה ללוחמים. אגב, פה הייתה שאלה של הדרכה, כיוון שהזקנים של לוחמי הפסדרן ואחרים בעצם מנעו אטימה מוחלטת של המסכות, והיה צריך להסביר הרבה מאוד להם, או לגזור או לעשות משהו עם זה כדי ש... סליחה, כדי שהמסכות תאטומנה. תוך כדי מלחמת הערים, הם עברו למיגון של אוכלוסייה, ואתם רואים פה מורות איראניות, ששוב, זה כמובן תמונת תעמולה, אבל מורות שמסבירות לקהל של נשים איך לחבוש את המסכות ואיך אפשר להתנהל תוך כדי מסכות. אני מניח שזה מזכיר לחלק מאיתנו כמה דברים ממלחמת המפרץ הראשונה. האיראנים רכשו חימוש כימי, בעיקר גז מנטרל, גז מדמיע. הם התחילו ליצור חלך נשימתי, חלך דם, הם ייצרו אמצעי שיגור אוויריים וקרקעים של פגזים, אבל הם לא השתמשו, לפחות כל מה שאנחנו יודעים היום, האיראנים לא השתמשו באופן מסיבי, אולי מעט מאוד, אבל באופן מסיבי לא השתמשו בחלך קטלני. עכשיו, לסיכום, מה ההשפעה בעצם של הדברים הללו, של ההשפעה על המלחמה? תראו, גם בנתונים שחסרים לנו הסותרים, במעשה סדאם חוסיין צדק, ההשפעה הפסיכולוגית על שדה הקרב ועל האזרחים הייתה הפוליטית והצבאית, הייתה הרבה יותר רבה מההשפעה הפיזית. אמנם, אם הנתונים העיראקים נכונים והאיראנים סבגו כ-30,000 הרוגים, זה פחות או יותר 6% מכמות ההרוגים שמעריכים שהיו לאיראנים, שזה פי 6 ממה שהיה במלחמת העולם הראשונה, מבחינה יחסית, אבל זה לא שינה את התוצאות. מה כן החשש הגדול בשנים האחרונות לאזרחים? זה בשילוב מלחמת הטילים, הסקאדים, הייתה לזה השפעה מורלית קשה מאוד לקראת הסוף. צריך לזכור, כתוצאה ממלחמת הערים והשילוב הזה של סקאד והחשש מהפעלה כימית של טילים, כשליש האוכלוסייה של טהרן נמלטה באותו זמן, מנקי הערכה. זה כמובן לא היה הגורם היחידי להסכמת איראן להפסקת אש, אבל זה היה בהחלט בשנה האחרונה מבחינה פוליטית קריטי. הלקח העיראקי, אני חושב שהלקח העיראקי, ויסכים איתי אני מקווה גם פרופסור קרש, אגרסיביות אזורית לא גוררת תגובה
היא לא גוררת ענישה, גם שמדובר בהפרה של התחייבויות בינלאומיות. הלקח האיראני, בין אם גבר חוסר הביטחון לצד דיפלומטי, אני חושב שעבר להחלטה ליצור לא רק נשק כימי, אלא בהחלט, Weapons of Mass Destruction, נשק השמדה המונית, רב סנג'ני עצמו אמר את זה. הנשק הכימי וביולוגי, מבחינתנו, זה פצצת האטום לעניים. ובהשפעה בינלאומית, שני דברים הייתי אומר. אחד, זה תרם לשינוי בריאה של סדאם כסמל הרשע, והשני, זה החדיר יותר מודעות שהאמנה, האמנות הקיימות מלאות בפרצות בחורים, וצריך לתקן את זה. טוב, זה אומר שסיימתי כמעט הזמן. וזה גם שהביא לקידום האמנה הנוכחית של אמנת האיסור על הנשק הכי. עכשיו, אמרתי בהתחלה שזה תואם את המודל של כל היסטוריית תולדות הנשק הכימי במאה ה-20, ותראו את המאפיינים של החלך הקטלני במאה ה-20, פחות או יותר הם עוברים לכל אורך המקרים שהראיתי, כולל המלחמה באיראן. כלפי מי שנתפס כנחות או יליד, כלפי מי שלא יכול להגיב, להערכה שהמערכת הבינלאומית לא תגיב, כאמצעי אחר להתגבר כשהם טקטיים, בדרך כלל הפעלה ראשונה היא חלך נוטל יכולת לראות מה התגובה הבינלאומית. אמצעי שיעור עיראקי, גם כנגד אזרחים, והתגובה הבינלאומית נרפה בתלויית אינטרסים, וזה בעצם, הייתי אומר, הלקח הכי עצוב עבורנו כחברה אנושית, שביחסים בינלאומיים, כמו, אני אגיד את זה, בפוליטיקה הפנימית שאנחנו כל כך טוב מכירים, כשנורמות הצדק הטבעי, המוסר וההומניות, עומדים מול אינטרסים פוליטיים וכלכליים, פעם אחרי פעם, אני חושב, מוכח לנו לדאבוננו, היד של מי על העניינה. תודה רבה. אתה ציינת, פרופסור שפי, שסדאם חוסיין רכש לעצמו את התדמית של סמל הרשע, ושמענו גם מאפרים, שלא היה מדובר רק על המלחמה הארוכה נגד איראן, לאחר מכן הוא פיזר סקאדים לכל עבר, אם רונן רוצה להתערב הוא יכול גם כן, הוא שלח קצת לכיוון שלנו, גם ערב הסעודית אולי, אחרי זה החליט שהוא הולך על כיוון קווית, ואחת מה... אנחנו כבר במפגש השלישי של הסדרה הזאת, ואחת ההערות שחוזרות על עצמן, שאנחנו מוציאים את סדאם חוסיין קצת יותר מדי טוב. זאת אומרת, אם בשנות ה-80, שנות ה-90, ועד שנת 2003, בהחלט הוא זכה לתדמית מסוימת, גם במזרח התיכון וגם מעבר לו, אז ניכר שאולי, אולי, אולי, בעקבות כל מה שקרה ב-2003, התדמית הזאת השתנתה, והיום יש איזשהו ניסיון מאז, כבר לא היום, אלא אנחנו מדברים גם מ-2003, כבר עברו 17 שנה, להציג את סדאם חוסיין בצורה אחרת. אחת הסיבות, אולי, שוב, גם איך שהיה הסיום של המשטר שלו, גם בגלל כל מה שקורה בעיראק מאז, כי כמו שגם ציין פרופסור קרש, המצב בעיראק הוא מורכב, הוא בעייתי, ואיכשהו סדאם חוסיין עם יד קשה ועם תגובות או מנטליות של פרנויה, הצליח להחזיק את הכל יחדיו, וגם להפגין את שריריו כלפי האזור, ולהוות איזשהו כוח מאזן אל מול הכוחות האחרים, שאנחנו רואים מה קורה שם היום. אז נורא הייתי רוצה את התגובות שלכם. אני יכולה להבין, ושמענו מאפרים קרש, מה גרם לו לחשוב שזו הייתה תגובה דפנסיבית מצידו של סדאם אז. אבל השאלה אם אנחנו רואים את זה באותו אופן גם היום, או רואים את זה באופן שונה היום, מאשר באותה תקופה. אפרים, תתחיל אתה. אתה מומחה. אני, כשכתבתי את הביוגרפיה ו... חלק גדול במחקרים, עוד לא היו גם ההקלטות שאיגל דיבר עליהן. ומעניין לציין, כי בנושא הכימי, במחקר הראשון שעשיתי, זה היה מחקר צבאי בכלל, שעשיתי אותו עבור המכון למחקרים אסטרטגיים בלונדון ב-85, המלחמה עוד הייתה בעיצומה, ואז ציינתי באמת שהשימוש הראשון בכימי זה היה ב-82, במתקפה גדולה איראנית, רמדאן קראו לה, בקיץ, וזה היה גז בלתי,
לא קטלני. נוטל יכולת היום. זה בדיוק אחרי זה, מה שיגאל אמר, זה מאמת את מה שקרה בפועל, שהיו על זה דיווחים אז. אני כתבתי את זה גם שני מאמרים, אני לא הצלחתי למצוא אותם, חיפשתי אותם היום, שמשום מה אפשר לקנות אותם בהרבה כסף, אבל זה אני לא מוכן לעשות. על ההסלמה, מה שמעניין להגיד גם בעניין הכימי, וזה נוגע לפרגמטיות של סדאם, סדאם היה פרנואיד, והרבה פעמים הוא הלך יותר מדי, וזה בסופו דבר הפיל אותו, אבל מצד שני הוא ידע גם לבלום את עצמו הרבה פעמים, והשימוש בכימי היה הדרגתי, זאת אומרת, אתה ציינת את זה, אבל הם התחילו בכימי לא קטלני, אחרי זה הם עשו בנקודות מאוד מוגבלות, והם הרבה פעמים הזהירו את האיראנים, ולאט לאט הם הסלימו, ואחרי זה כמובן המצב גם נעשה יותר גרוע, אז זה הלך והסלים, ומצד שני גם ראו שהעולם לא מגיב, היו הרי מלחמות ערים, הם הפציצו אחד השני בטילים, וכן הלאה וכן הלאה, והעולם לא עשה שום דבר בסופו של דבר. אז במובן הזה אני חושב, סדאם היה כזה, אפרופו, אני לא חשבתי שזה היה רלוונטי לנו ב-1900, שהייתה מלחמת המפרץ, ואני כתבתי את זה גם, לא חשבתי שהייתה סכנה שהוא יפעיל נשק כימי כלפינו. לרגע לא חשבתי, אוקיי, מקבלי החלטות צריכים לקחת את ה-worst case scenario, אני מבין, אבל מה הסיבה? שאחת הסיבות שיגאל אמר, מפעילים נשק כימי בדרך כלל כלפי אנשים שלא יכולים להגיב, וכלפינו עדיין היה גורם המרתיע, אז יכול להיות שהיום היה פחות, אבל אז היה הרבה יותר. עכשיו, אני בזמנו חשבתי שהמלחמה בכל זאת מוצדקת נגד סדאם ב-2003, כי אני חושב שהנזק שהפרנויה שלו הביאה עלתה על התועלת. כן, הפרנויה שלו הביאה לזה שהוא שלט בעיראק ביד ברזל, וציר הלחץ העיראקי לא התפרץ בתקופתו. זה נכון. אבל מצד שני, זה הביא למלחמת איראן-עיראק, זה הביא לפלישה לכווית, אחרי זה זה הביא למלחמה מתמשכת בקורדים, בין 2001 עד הפלישה בסופו של דבר. היה גם התמרדות שיעית אחרי המלחמה בכווית, שהוא דיכא ביד קשה. אז דעתי, הנזק שהוא הביא עלה לתועלת. נכון, ההפלה שלו פתחה את תיבת פנדורה העיראקית, אבל פה שוב, אני חושב, במידה רבה זה אשמת האמריקאים ובעלות הברית, שהם בשלב מסוים נקלעו לאשליה שאפשר להקים שם דמוקרטיה, והם פירקו את הצבא העיראקי ופירקו את הבאס, וחקו את הסונים לשוליים, ואז הם הביאו למלחמת אזרחים קשה. אם הם היו לוקחים מישהו אחר ועושים אותו הדיקטטור החדש, יכול להיות שהוא היה שולט בעיראק זה, ותוך שמירה שהחוצפה שלו לא תעלה מדי ולא תגלוש מחוץ לעיראק. אז כן, אני חושב שעדיין זה לא בהכרח היה שגיאה להפיל את סדאם, אבל הצורה שניהלו את זה, בוש ועוד יותר מכך אחרי זה אובמה, שהביא לעלייתו של דאש, זה בהחלט היה שגיאה. אני חושב שמי שעוסק בהיסטוריה צריך מאוד מאוד להיזהר מלהשליך את הפרספקטיבה, את הפרספקטיבה של אותו זמן שהוא מדבר על תהליך קבלת ההחלטות ועל החשיבה של אותה תקופה. אתן רק דוגמה, אתם יודעים, אם היום אנחנו בדיעבד מסתכלים על הפצצת עוס עיראק על ידי ישראל, שבזמנו נחשב כאחד הדברים הכי נכונים וצודקים, שזה היה נכון וצודק, בדיעבד אפשר להסתכל מה זה גרם לאיראנים, שיצרו מצב של, נקרא לו, שהפגיעה היום במתקנים איראנים קשה פי 15, לפחות ממה שהיה בזמנו, משום שהם למדו את הלקח, כל צהל מתחת לאדמה בין השאר. כלומר, האיום האמיתי היום עלינו, יכול להיות שהוא חוזק את תוצאה מהפעולה שלנו אז, אבל אנחנו לא יכולים היום לייחס את מה שקורה ב-2020 למה שהיה ב-1981.
יחד עם זה, אני לא מומחה גדול לסדאם כמובן, כמו פרופסורים ואחרים, לא מומחה בכלל מלחמה, אבל כשאני קראתי את השיחות המוקלטות של סדאם, אני יצאתי עם הרגשה נוראית, הרגשה כבדה של אדם שאין לו שום חוט שדרה מוסרי, ששום דבר לא מעניין אותו מעבר לפרקטיקה ולתועלת, בין אם האישית ובין אם החברתית, המדינתית שלו, כלומר מוסר וערכים כאלה לא קיימים. זה נורא לקרוא את זה. ההתבטאויות שלו מראות רק עד כמה האיש מעבר לפרנויה ולזה, עד כמה שעניין אותו באמת, העניינים הפרקטיים כל היתר לא רק שהם לא חשובים, הם צריך להזניח אותם לטובת מה שצריך לעשות, לשימור הכוח בין עם האישי, בין עם המפלגתי ובין עם המדינתי. ואני חושב שהשימוש בנשק הכימי באופן שבו ההסלמה קרה, ובסופו של דבר, השימוש כנגד האזרחים שלך עצמך, או שהוא לא רואה את הקורדים כאזרחים של עצמו, שגם זה סוגיה בפני עצמה, בעצם מידע על הכל בעניין הזה. זה בדיוק מה שאני טוען. הכל זה הישרדות סביבו, והוא רואה את עצמו כמדינה, כן. כל אמצעים קשרים, אבל זה לא אומר שאתה לא יכול להגיע אותו ברגעים מסוימים להבנות טקטיות. זה כמו עם ישראל, ישראל תיאורטית הייתה צריכה להישמד. אבל מצד שני, זה לא הפריע לו לנהל איתנו מגעים בכל מיני עניינים בזמנו. דיברו על צינור נפט, שיעקוף את המפרץ וילך לירדן, וכן הלאה, וכן הלאה. זה שהוא היה מפר את זה למחרת, זה גם סיפור אחר. אבל אצלנו הרבה פעמים מבלבלים פרגמטיות ומתינות. זה לא אותו דבר. זה יכול להיות פרגמטי, היטלר היה פרגמטי עד שלב מסוים. בשלב מסוים זה קפץ לו. אבל בשלב מסוים הוא השיג את הכל בלי לראות יריעה אחת. אותו דבר סדאם. הוא השיג מה שהוא השיג, אבל כמו שאמרתי, בשלב מסוים זה החישובים, מערכת החישובים שלו, שהאלמנטים המוסריים בכלל לא שיחקו שם תפקיד, השתבשה. רונן, אתה רוצה לומר משהו? כן, אני רוצה להגיד משהו שכאילו שתי ההרצאות האלה מתחברות באיזושהי צורה מאוד מעניינת, גם למה שאת אמרת על סדאם חוסיין, כי במידה רבה מאוד האיש הזה עלה ונפל על הנשק הלא קונבנציונלי. הסיפור של, אני קורא לזה נשק לא קונבנציונלי ולא רק חלך, כי אצלו זה משפחה אחת. זה התחיל עם המגעים, באמצע שנות ה-70, שהוא לא היה נשיא, עם המגעים עם צרפת להשיג את הכור הגרעיני, ז'אק שיראק וכל הסיפור הזה שם, ואז ב-81 הוא מאבד את הכור הגרעיני ונפלה עטרת ראשו, זה כאב לו מאוד, בראייה שלו גרעין זה לא נשק כימי או אגב ביולוגי שהוא גם ניסה להשיג, גרעין זה משדרג את עיראק, זה בדיוק התפיסה הזאת, שאנחנו רואים גם בצפון קוריאה היום וגם באיראן, שאתה נכנס לאיזה מועדון נורא אקסקלוסיבי ואתה משודרג אוטומטית גם בלי שתצטרך להשתמש בו, כן? אז הוא ניסה להשיג את זה והוא המשיך לנסות להשיג את זה. אגב, לפרופסור שפי אני רוצה להגיד שאוזיראק גם שיפר את הניסיונות האיראקים המאוחרים יותר להשיג גרעין, והם ניסו, והם היו לא רחוקים מזה כל כך. אחרי 81, כן, הם עבדו כבר קצת אחרת. אז זה גרעין, זה נשק כימי שבו הוא באמת השתמש, וזה גם הניסיונות ההתחלתיים להשיג נשק ביולוגי, שבסופו של 1991, והמשלחות של האום, בעיקר המשלחות של רולף הקאוס, וגם הפשלה המשפחתית של עריקת חוסיין קאמל ואחיו סדאם קאמל, שאילצו אותו לחשוף את כל הדברים האלה, ואסור לשכוח שעוד שני דברים, מלחמת 1990, כל ההכנות למלחמה מתחילות בזה שהם פיתחו טיל סקאד עם יכולות בינאריות, יכולת להרכיב נשק כימי מתרכב על ראש חץ של טיל סקאד שאיתו הם איימו והוא גרם להם להרגיש שהם חזקים הרבה יותר, וכמובן שלקראת 2003 הסיפור הגדול הוא ניסיון לאתר את היכולות השיוריות של העיראקים בנשק לא קונבנציונלי, שבסופו של דבר אף אחד לא האמין לסדאם שהוא באמת אמר אין לי כלום,
אין לי כלום, אני לא מסתיר שום דבר, אין לי כלום. לא רצו להאמין לו, כי הוא בן אדם לא אמין, פלשו לעיראק וגילו שאין לו כלום. כן, אבל למה הוא לא נתן להם באמת לחפש? זה התעלומה בעיניי. הכבוד, הכבוד. הוא תרץ את זה, ואני חושב שהוא באמת האמין בזה, הוא אמר, זה עניין של כבוד. הם המציאו שם כל מיני אתרים נשיאותיים, ומשלחות ניסו להיכנס למקומות האלה, ואז הוא הציג את זה בתור איזה עניין של כבוד לאומי, והוא לא נתן להם, ואז כמובן זה הגביר את החשד, ובעקבות הגברת החשד הם עשו את מה שבסופו של דבר קרה ב-2003, והוא שילם על זה בחייו. רונן, אני מוכרח להגיד רק דבר אחד. אני קצת חלוק עליך בעניין של הגרעין. כן. משום שמה שנראה לי שאחרי 81, אולי גם אחרי המלחמה כולה, אבל אני אומר אחרי 81, נראה לי שסדאם, כאיש מאוד פרקטי, הבין שהנשק הגרעיני הוא קצת אולי גדול עליו, לא מבחינת היכולת העיראקית, אלא מבחינת התגובה הבינלאומית. והשימוש, ההצלחה שלו בנשק כימי, או בכלל בבח, מנישקי והתפתחות הביולוגיות, זה בעצם הנשק שלנו, הטוב, הנכון, שכל שבו איתנו. הגרעין, אנחנו נתחיל לחזור לנושא הגרעיני, אנחנו נרים עלינו את כל העולם. בנושא הכי אף אחד לא דיבר איתנו, זאת גם הסיבה שלקראת 90 ואחר כך 93, מה ששיחק זה, אתה קורא לזה נשק בינארי, החלך. זה מה, בזה הוא ים. הנשק הגרעיני, שניסה לפתח במידות, תנות, לא באופן מסיני כמו לפני 81, שוב, פרקטית, הבנה זה לא ילך. לא בגלל שהוא לא רוצה, זה לא ילך. לכן נלך לנשק הבלתי קונבנציאלי מהסוגים האחרים. אני יכול לענות? בטח, מה זה? אנחנו בשיחה. כן, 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 אז ככה. קודם כל, הם המשיכו בפרויקט הגרעיני גם אחרי 81, והטענה, זו לא טענה שלי, זו טענה של מי שהיה סגנו של סדאם, טאהא יאסין רמדאן, שאמר ב-1992, הוא אמר שבאיזשהו דיון פנימי שלהם שם, שנחשף באיזושהי צורה, הוא אמר, סדאם, מה אתה ממהר? הוא אמר לו באוגוסט 1990, מה אתה ממהר? למה אתה ממהר לפלוש לכווית? הדיון ממש זמן קצר לפני הפלישה, למה אתה ממהר? בוא תחכה עוד שנה, יהיה לנו נשק גרעיני, ואנחנו יהיה מצב לגמרי אחר, נוכל לכבוש את מה שאנחנו רוצים. אז כנראה, וגם כאוס יותר מאוחר, פרסם שהם באמת לא היו כל כך רחוקים, מפיתוח משהו מהשרת אורניום, מפיתוח משהו, היו דיווחים בזמנו שמקבלים אורניום מניג'ר נדמה לי, והם לא כך רחוקים מהשרה של הדברים האלה, כך שעל זה אני מבסס את טענתי לגבי הגרעין. נכון שבסופו של דבר מה שהיה להם ועיקר התשתית ודברים שהם יצרו כבר בעצמם במפעל הזה בסמרה, זה נשק כימי מכל מיני סוגים, גם בנושא הביולוגי ככל הנראה הם לא הצליחו יותר מדי למרות הטענות האחרות שהיו. אם מותר לי הערה קצרה, אני מסכים עם רונן, אני חושב שהם המשיכו להמשיך, אני חושב הגרעין זה היה ההבטחה האולטימטיבית של השרידות שלו, והביולוגי כימי עם כל הכבוד, אמנם זה הצליח במידה כזאת או אחרת, אני לא חושב שסדאם ראה בזה את חזות הכל. עכשיו, שוב, השאלה למה הוא לא נתן, אוקיי, כבוד, אני אישית לא חושב שעל כבוד הוא היה מסכן את שרידותו. אני חושב, מעבר לכבוד היה גם כמובן הרתעה מול האיראנים, שהוא לא רוצה פתאום להראות להם שאין לו שום מאגרים כימיים. יש עוד אלמנט, ובזמנו דיברתי עם חברים שלי, מאמן וזה, אני חושב שחלק הוא עבר לסוריה, בטח הכימי, שזה לא קשה להעביר נשק כימי בגלונים וכל מיני זה. אבל טוב, כימי שוב, זה לא העיקר. אבל יש היבט נוסף שאנשים שוכחים במשטרים טוטליטריים מהסוג הזה, זה מזכיר לי סיפורים ששמעתי מההורים שלי על החיים אצל סטלין, אנשים מפחדים לדווח אמת, המערכות משקרות לאורך כל הדרך, ואני חושב ש... סדאם היה באשליה שהנשק
הלא קונבנציונלי שלו, אם זה ביולוגי, כימי, נמצא בשלבי פיתוח ובכמויות הרבה יותר גדולות מה שהיה בפועל. בפועל אני חושב לא דיווחו לו שהם לא מצליחים, כי הם ידעו שהם ישלמו על זה בחיים שלהם. ולפיכך אני חושב סדאם האמין במידה מסוימת שיש לו מה שבפועל לא היה לו, וזה אחת הסיבות. יכול להיות שזה גם יצטרף למה שאתה אומר וזה, אבל זה שוב, עדיין בעיניי זה תעמולה, תעלומה, איך הוא לא הרשה לפקחים להיכנס, במיוחד אם נגיד נקבל את מה שאתה אומר, שהוא ידע שאין לו בעצם כמעט כלום, ולהראות לעולם, הנה, תראו ותעזבו אותי בשקט. זה היה הצעד ההגיוני ביותר. אני חושב שבמידה מסוימת, פה הפרנויה עוד פעם, יצר הישרדות שלו שיחק, והוא העריך שיש לו יותר ממה שהיה לו, והשיקולים האחרים, ומצד שני, התגובה יכול להיות לא תהיה כזאת קשה. תראה, בסופו של דבר, רוב היכולות האלה הושמדו באמת, בין 1991-92 ל-1995, התקופה שרולף אקאוס היה ראש הצוות הזה של הפקחים, עשה עבודה מאוד מאוד יעילה, אנחנו חייבים לו הרבה לדיפלומט השוודי הזה. ו-95 עורק חוסיין קאמל, ואז המשטר כאילו, חוסיין קאמל לא אמר שום דבר, למרות שהוא ידע דברים. אבל המשטר, בתור איזה רפלקס כזה, פתאום מגלה כל מיני מסמכים שלא גילה קודם לכן, בלול תרנגולות שהיה שייך לחווה של חוסיין קאמל, ומאשים את חוסיין קאמל, כן, מאשים את חוסיין קאמל שהוא הכביא את הסודות, ולכן משהו נורא פרודי כזה, ובשלב הזה העסק, יש תמונות, יש סרטונים של השמדה של מפעלים כאלה לשימוש כפול וגם שימוש לחלב לתינוקות ודברים כאלה ומהשלב הזה באמת אנחנו מדברים על יכולות שיעוריות של אף אחד לא ברור אם יש לו, אין לו, כמה פעמים אחרי זה היו מבצעים צבאיים אמריקאים, התקפות צבאיות דזרט פוקס ודזרט סטורם, דזרט פוקס של קלינטון אחת התוצאות של העניין הזה הייתה שמ-1997 נדמה לי, שבע, עד 2003 בעצם לא היו יותר משלחות, לא היו משלחות של פקחים, הם יצאו כשהיה איזה מבצע צבאי שלא השיג שום דבר, ואז שש שנים לא היה שום דבר, ואז כמובן פרחו כל ההשערות שסדאם ממשיך להחזיק ויש לו ופה ושם. תמיד כמובן הייתה שאלה, אף אחד לא ידע כמה משגרים יש לו. המון משגרים נהרסו במהלך המלחמה, וגם אחרי זה הרסו כל מיני משגרים, אז אמרו שיש לו אולי 5 משגרים נייחים, סליחה, ניידים, שיכולים לשגר את הטילים האלה לעבר ישראל. 5 זה כלום, זה יכול להיות גם 0, כן? ולכן בעצם השאלה כמה טילים יש לו היא שאלה שהייתה שאלה בטלה, אם אין לו משגרים מה יעשה עם הטילים, כן? ועל זה לא כל כך התעכבו, וכמובן שאנחנו היום יודעים שהייתה גם דיסאינפורמציה אמריקאית והכנות למבצע הזה, והיו להם כנראה כל מיני שיקולים שונים ומשונים לפלוש לעיראק ב-2003, לא רק הנשק הזה. אם אפשר להתערב לשנייה, הערה אחת קצרה. אני חושב שהדיון האחרון של שלושתנו מתאפיין לדבר אחד, בחוסר נתונים. רק לדוגמה, הסיפור של ניג'ר הוא הרי סיפור שהוכח כפייק ניוז, שהביא חלק מהשכנוע של הממשל האמריקאי להתערב. בסופו של דבר, כל החומר הצהוב שדובר עליו, כנראה לא היה ולא נברא. או הסיפור הזה סור, של העברת המלאך הבלתי קונבנציונלי לסוריה. שמועות היו בלי סוף. הוכחה יוק, מוחלט. גם הסבירות של האויב יביא אותה, אבל בוא נגיד אחרת. יכול להיות שהיכולת של הנתונים אין לנו, לא הוכח עד היום אפילו דל אחד של מידע אמין שעבר משהו לסוריה. הנושא של המשגרים. היו המון ידיעות עד כמה האמריקאים פגעו במשגרים וכו', לפי המידע האחרון לפחות שאני מכיר, לא נפגע ולא משגר אחד. האמריקאים לא הצליחו לפגוע באף משגר נייד.
עכשיו, אני לא יודע כמה זה מדויק או לא מה שהמידע שאני מכיר, אבל אנחנו לא נוכלים בסביבה באמת, והטענה האחרונה שלי בעניין הזה, שמלחמת איראן היא רק עד היום, בגדול, היא אחת המלחמות הכי פחות מתוחקרות באמת, למרות שפע הספרים והמחקרים שנעשו עד היום, סיבות זה יספיקו לסימפוזיון אחר, אבל יש מחקרים יוצאים מן הכלל, חלק מהם המחבר יושב איתנו פה היום, אבל בסך הכל חסר הרבה מאוד מידע. אני רוצה להודות לכם, בהחלט, אני לא יודעת אם הנימה האופטימית כאן רוכשת, במיוחד בדברים שאתה אמרת, פרופסור שפי, לגבי ערכים ושאלות אתיות שמתקפלות או זזות הצידה כאשר שיקולים פרקטיים ואינטרסים פוליטיים נכנסים לזירה, ולמרבה הצער, למרות שקצת פחות מעשור לאחר סיום מלחמת איראן עיראק, נחתמה האמנה של לא להשתמש בנשק כימי, לפחות בצורה ברורה יותר מאשר מה שהיה מוסכם עד אותה באמנת ג'נבה, אבל עדיין אנחנו רואים גם בשנים האחרונות שימוש בנשק הזה גם באזורים אחרים, לא רחוקים מאיתנו צפונה, למרבה הצער. אז אני רוצה שוב להודות לכולכם על שהצטרפתם אלינו בסדרה הזאת ועל הדברים שנסעתם. תודה רבה. אפרים, אנחנו צריכים לשתות קפה. אני יכול גם. פוס קורונה. כן, כן. טוב, להתראות לכולם. להתראות. ביי, להתראות.